אני יודע מניסיוני כאשר אני מלמד צלמים מתחילים, שיש המון חוסר ביטחון. כל אחד עם עצמו לא בטוח מתי תמונה נחשבת תמונה טובה. זאת אומרת, אם עשיתי עיבוד, האם זה עיבוד טוב או לא עיבוד טוב? האם, נגיד, אם אני מחשיך את זה ככה, החשכתי מספיק, החשכתי יותר מדי, אני לא יודע. זה קולות שאני שומע מהרבה מאוד צלמים, וזה בסדר גמור לשלב ההתחלה. הטעות בעיניי שהצלמים האלו עושים, זה במקום לאמן את העין שלהם, הם מתחילים להסתמך על כל מיני דברים חיצוניים. אחד הדברים הללו יכולים להיות ההיסטוגרמה. אז אני אומר לעצמי, אוקיי, אני לא יודע אם זה מספיק טוב או לא טוב, אז אני אסתכל פה. והנה פה אני רואה שיש איזה פער קטנצ'יק, אז אני אזיז את זה עוד קצת ימינה, שיגיע עד הסוף ימינה. אני בכלל לא מסתכל על התמונה כשאני מזיז, כן, אני מסתכל רק על ההיסטוגרמה, כי אין לי ביטחון בעצמי. אני מסתכל רק פה כדי לדעת, כי אני בעצם לא יודע כלום, אז אני רק מסתכל לדעת אם זה כאילו יגיד לי אם זה תמונה טובה או לא. ומה יצא? לא זזנו הרבה, אם תשימו לב, זה כמעט נראה כמו תמונת המקור, אוקיי? אז זה דבר אחד שצלמים מתחילים שחוששים ואין להם ביטחון, הם מתחילים להסתמך על דברים כאלה כמו ההיסטוגרמה, שבעיניי זה טעות. עכשיו, דבר אחר שאנשים עושים, הם מחפשים שיגידו להם מספר מסוים, איזשהו ערך. אוקיי, אז החשכתי במינוס 0.83. זה טוב או זה לא טוב? בכמה צריך להחשיך? צריך להחשיך ב-0.60 או ב-0.95. אוקיי? ממש נתפסים לערכים ספציפיים. אז גם זו טעות. והדבר שלישי שאני מוצא שעושים זה פשוט מתייעצים עם מישהו אחר. שמישהו אחר יגיד לי זה כן טוב, זה לא טוב, אני לא יודע. עכשיו, תראו. אני ממש מבין את המקום הזה, אני בהחלט גם הייתי שם בעצמי ואני רואה הרבה אנשים שם שגם עשו את הדרך ויצאו משם והתבגרו לראות את התמונה שלהם בצורה יותר מיומנת. והטיפ שלי במובן הזה אליכם הוא פשוט לא להיכנע לצורך הזה שמישהו או משהו חיצוני יגיד לי האם זו תמונה טובה או לא. עכשיו, אתם יכולים להגיד, אוקיי, אז איך אני אלמד, איך אני אדע, אם אני אף פעם לא יודע אם אני עושה נכון, ואני כל הזמן עושה לא נכון, אז אני לא אלמד. אוקיי, אז קודם כל, פה אנחנו בקורס, ועם הקורס אני מאבד לא מעט תמונות, וזה מקום ראשון להתחיל להבין מהו עיבוד טוב ומדוע. דבר שני זה פשוט להסתכל על המון תמונות, אוקיי? פשוט להסתכל על המון תמונות ואתם לאט לאט תראו שהעין שלכם הופכת להיות יותר ויותר מיומנת. והדבר השלישי והחשוב ביותר זה לאבד כמה שיותר תמונות. עם הניסיון תגיע השלימות, אין דרך אחרת, אוקיי? ככל שאתם תסתמכו על היסטוגרמה ועל ערכים ספציפיים, אתם רק תדחו את הקץ ותישארו במקום בו אתם לא יודעים מה תמונה טובה או לא. אוקיי? אז בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שיש לנו פה את ההיסטוגרמה, זה על הכיפק, אבל בסופו של דבר תמונה צריך לראות בעין. אוקיי? מעולה.